בוא, אורי. קיץ עכשיו, אין חלזונות. אורי. לפעמים יש. היי. רוצ'קו, אנחנו נוסעים. ככה אתה בא? מי אמר שאני בא? אני מכיר את המקומות האלה. זה לאנשים שאין מי שיטפל בהם. מי יטפל בו? 2.5 מדריכים שמתחלפים שם כל שנה? אהרון, אני לא מתכוונת לנהל את השיחה הזאת עוד פעם. טוב לו פה. אורי! אורי! הלו, תמרה. איפה אתם? אורי, הוא פשוט... אהרון. צריך עוד זמן. אני לא מוכנה לזה, יש צו מבית משפט, ואני לא מתכוונת לוותר לך יותר. אהרון. אהרון. כרטיס אשראי שלך והחתימה שלך כאן. מה אם אני פשוט אשלם במזומן? מי שאתה עושה את זה? אני לא מוכנה לעשות את זה ככה, אתה שומע אותי? כבר עזבת את הכל, אתה כבר היית שם. משכורת של $90,000 בשנה אתה זרקת לפח. מה זה שייך? מה זה שייך? שייך! כל פעם שמשהו לא מצליח. אתה חותך, אתה קם ואתה הולך. אורי מקסים, ורואים שאתה אבא מסור, והוא כבר לא ילד.